עזוב גולדשטיין, כבר יומיים מעללים פה את החץ ואת כיפת ברזל ואת קלע דוד ואת כל התצוגת תכלית שראינו של טילים. יש אנשים שאומרים, לא היה ולא נברא, אין בכלל טילים, אין בכלל נשקים, אין בכלל רקטות. תראה לי בן אדם אחד כזה. הנה הוא פה. מה? יש לך פה בן אדם כזה? מתן גורדיש, בוא אלינו. מתן הוא מהשטוחיסטים, הוא מאמין שהעולם שטוח. מה זה הוא מהשטוחיסטים? הוא הקים את איגוד לא הקים בין המקימים של איגוד... אנחנו הרבה ברוך השם. אז רגע, אנחנו בלילה ישבנו, ראינו מערכת חץ, מערכת קלע דוד, פטריוט, כיפת ברזל. טילים באו, טילים נכנסו, הורידו וזה, אתה אומר לא היה ולא נברא. אני אתחיל איתכם ככה בקסם. יש קסם מאוד מפורסם, שרואים קלף שיש חור, הקוסם מכניס את היד לחור, ואז מוציא, ואז פתאום זה, ואז פתאום הוא מוציא את השחור, ורואים קלף מלא. כלומר, דרך אגב, הסיבה הוא פשוט מקפל את זה ככה. הכל זה אחיזת עיניים. כל מה שאנחנו רואים, או בוא נגיד, רוב הדברים שאנחנו רואים זה אחיזת עיניים. כלומר, זה לא באמת שהקלף ככה, פשוט זה אחיזת עיניים. זה מופע קוסמות, מה שראינו פה... רגע, אלפי חיילים, עשרות שנייה, יש דברים אמיתיים שקורים, אבל אני מדבר עכשיו על ההתקפה באיראן, ורק בשביל שנתחיל קצת את הזה למצלמה, מה זה? תראו משנת 1984 מעריב, פצצה אטומית של חומייני נכנסת לשלבי ייצור סופיים בסיוע גרמני. אז מה אתה בעצם אומר? כלומר, כל מה שאני אומר, 40 שנה הם לא צריכו לעשות. אתם יודעים למה לא צריכו לעשות? כי אין כזה דבר גרעין לאטום. אין דבר כזה גרעין? אין כזה דבר פצצה גרעינית. אין? אז מה הטילו על... ולכן איראן, זה הכל פייק אחד גדול, זה לא באמת... אין איראן. יש איראן, אבל היא לא אויב שלנו, כי הם פצצה גרעינית. אז אין פצצה גרעינית, מה הוטל על הירושימה ונגסקי? אם תיכנסו לתמונות של טוקיו, אתם תראו שאותם מאפיינים של הירושימה ונגסקי וטוקיו, פצצות TNT ושרפות. שום כזה דבר, זה אחיזת עיניים של קוסם. אז רגע, למי יש אינטרס? בוא נציג רגע לצופים שלנו. למי יש אינטרס לבוא לייצר פצצות וטילים ומלחמות ומאבקים ופצצות גרעין וכל הדבר הזה? לרועה צאן ששולט עלינו על הכבשים. שהוא? ביבי. לא, ביבי הוא מעל, ביבי הוא חייל בדיוק כמו לפיד, בדיוק כמו המנהיגים של איראן. מי זה הרועה צאן? הבונים החופשיים. הפרי מייסונס הם האלה שעושים את כל המציאות השקריות. התחסנתם בטח לפני 4 שנים. אני לא התחסנתי, אני לא האמנתי בחיסונים. יש ארגון שהוא מנהל את העולם, והוא מייצר עכשיו מלחמה, אולי תלך למלחמת עולם שלישית בינינו לבין איראן. הוא מצייר תסריטים של מלחמות. המטרה זה שליטה והפחדה, כי ששולטים עליהם ומפחידים אותנו, שולטים עליהם ביותר קלות. אוקיי, עכשיו בוא, הבאת לנו כאן מודל... לפני שנדבר על זה שנייה, התחממות גלובלית, כל ההתחממות גלובלית, ברוך השם יש כאלה הרבה מסכימים שזה פייק אחד גדול. אני מסכים שזה פייק. עוד עניין של שליטה, אתם תראו בשנים הקרובות, יהיה לנו הרבה הגבלות והרבה דברים, ולא מילאת את הדלק, אתה לא יכול עכשיו למלא יותר. אוקיי, עכשיו בואו ניגש לזה, העולם שטוח. כן, הארץ שטוחה והעולם... הארץ שטוחה ומכוסה בכיפה. בדיוק, כיפה. מה זה הכיפה הזאת? ממה היא עשויה? אנחנו לא יודעים ממה היא עשויה. אנחנו בעולם השטוח הרבה דברים לא יודעים מה, כי פשוט אנחנו לא יודעים, אנחנו לא ממציאים כמו נאסא וכמו המדע השקרי. אני גם לא יודע להגיד לך מה העובי של הקרקע שמתחתנו. אז איך אתה יודע שזה קיים בכלל? כי מים לא מתקמרים, אוקיי? הנה, הבאתי פה מים. רגע, אז... הדבר הזה, נכון, מים תמיד ישרים, מים לעולם יהיו ישרים. מים לעולם לא יוכלו לתפוס כדור... אבל יש כוח משיכה שמושך אותם ב... שאני מחזיק בלון הליום ועולה למעלה. אבל אתה מביא כל מיני... אין כוח משיכה. מה זה מדען? לא, אתה מביא לי בקבוק מים בשביל להוכיח לי שהעולם שטוח. פתחי, אני עכשיו... זה הכל מתחיל מזה, פיזיקה בדיוק, למה גם... רגע, אז מה יש בקצה העולם? למה גם אין אטום? מה יש בקצה העולם? כי אין גרעין אטום. אתה פה נוגע ברקיע. נוגע ברקיע? איך אף אחד לא חזר ואמר נגעתי ברקיע? אתם יודעים שיש משנת 1959 אמנה אנטארקטית, אוקיי, שמקו דרום 60, שומרת, שאתה לא יכול להיכנס ללא תיאום, ואני דיברתי עם אחד מהנציגים באמריקה, ובקיצר אתה לא יכול, אלא רק בתיאום. אבל רגע, שאלת אותי שאלה איך אני יודע. רגע, שאלתי איך אני יודע. אני עכשיו לוקח אותך למגרש גרוטאות של מכוניות מועסקות, אוקיי, אתה לא מהנדס רכב, אני אומר, בוא תקנה את המכונית החדשה הזאת. אני לא מבין. ואז תגיד, מה פתאום? אתה רואה, נכון, אתה לא צריך להיות מדען בשביל להבין שעובדים עליכם. למה אתה בן אדם דתי? במה אתה מאמין? אז קודם כל, אני תמיד מאמין באלוקים. היום, ב7 שנים האחרונות שאני יודע שהעולם שלנו ככה, שהוא שטוח עם רקיע מלנו, אני יודע שיש אלוקים, ואני אגיד לכם למה. רוב חבריי השטוחיסטים הם היו אתאיסטים גמורים, והיום כולם מבינים ברגע שמישהו שם אותך ככה, תקע אותך פה, וברא אותך, לכן קוראים לזה הבורא. הם מבינים שיש מישהו מעלינו שעשה אותנו. תסביר לי דבר אחד, למה משקרים לנו? בשביל 2 דברים. אחד זה עניין של שליטה, כמו הסרט המופע של טרומן,
שמוכרים לך לוקשים, מצד אחד מפחידים אותך, מצד שני נותנים לך תקוות... לא, מה זה משנה לי אם העולם הוא שטוח? לך לא משנה, אבל השליטים שעובדים עליך זה משנה. לא, מה זה משנה אם אני חושב... למה להם חשוב שאני אחשוב שהעולם עגול בזמן שהעולם שטוח? מה זה משרת? כי יש הרבה... ברגע שאתה תבין שהעולם... בוא נגיד ככה, אם אתה מבין שהעולם כדור, אתה מבין שאנחנו אפסים, אנחנו קטנים, יש עוד מיליון גלקסיות, מיליון ישויות אחרות שיכולות זה. ופה, בעולם כזה, אתה מיוחד, העולם נברא לכבודך, ואני לא מדבר ברמה הדתית, אני מדבר ברמה הפיזיקלית, אוקיי? אנחנו מיוחדים, ולכן זה מה שהם רוצים למנוע. טוב, אז אתה לא מאמין שיש מלחמות ושכולם... לא, יש מלחמות, הייתי עכשיו 4 מילואים... רגע, שנייה, מתן, כן, אין בעיה, אבל מצד שני, יש לך תרומה גדולה מאוד במלחמה מאז 7 באוקטובר, ותספר לנו על מה עשיתם? כן, אני בשבועיים הראשונים של המלחמה עשיתי 2 מצגות על חלק א' וחלק ב', איך ניתחתי מה קרה במהלך המלחמה, אוקיי? ואחרי זה אשתי שלחה אותי, לא סתם, אחרי זה הלכתי להתגייס והייתי 4 חודשים וקצת בגדוד עוף החול. גדוד עוף החול... שהקמתם אותו מאפס, מטנקים, אני הייתי המ"פ מפקדה שם. מטנקים ששווקו חיים. מטנקים ששווקו חיים, טנקים שאמורים להימכר למרוקו. טנקים ישנים וכאלה, תיקנתם אותם? מה זה? תיקנתם אותם? תיקנו אותם, הכנסנו להם זיווד, ציוד, אנשים, גם זה, היו מאות חיילים שהתגייסו, כולם בני 40 ומשהו, אפילו בני 40-50, וזה היה חוויה מיוחדת. תדעו ששם... והכל בשביל הבונים החופשיים שמנהלים איתנו מלחמות. אז תדע שהרבה חברים שלי אמרו, מתן, למה התגייסת? באמת, אני אומר לכם באמת, שאלה אמיתית, אמרו. אבל אמרתי ככה, קודם כל, הלב שלי אמר, אני חייב להתגייס, הייתי גם 10 שנות קבע, מ"פ וסמג"ד בשריון, הייתי חייב להתגייס. 2, הגדודים, הלוחמים, הם באמת אנשים שם חיים ונלחמים ומתים. אבל הם מאמינים שהם חיים בעולם עגול. רגע, ויש את האלה, נניח באוגדה, ובפיקוד לא הייתי הולך לשם, כי שם התחילו כל הפולישטיקים לצערי. טוב. תגיד, אתה נכדו של גורודיש? אני האחיין של גורודיש. האחיין של גורודיש. אוקיי. מה גורודיש היה אומר אם היית אומר לו שהעולם... הייתי מת, אבי נפטר לפני שנה, והוא היה בדימנציה בשנים האחרונות לחייו, והייתי מת לדעת מה אבי היה אומר על כל הדבר הזה. אני יכול להגיד לכם שנייה אנקדוטה קטנה? במלחמת המפרץ 91, שגם... במלחמת המפרץ 91, שכל הפטריוטים הגנו עלינו, לא דיברנו לך בכיפת ברזל והכל, אבל אבא שלי תמיד עלה על הגג, והיא תמיד הסתכל איפה הנפלות, במקום ללכת למקלט, הסתכל וראה איפה הטילים נופלים בגוש דן, אז... טוב, אז אין טילים ואין כיפת ברזל, כיפת ברזל זה פייק, לא פוגע בשום טיל אוהב. אז מלחמה יש? יש מלחמה. טוב, תודה רבה, מתן גורודיש, היינו יכולים לדבר איתך עוד שעה, אבל הזמן נגמר והעולם שטוח, אז צריך להמשיך הלאה. תודה רבה לכם, ניפגש כאן מחר באותה שעה.